פרק ח. ויהי בשנה השישית, בשישי, בחמישה לחודש, אני יושב בביתי, וזקני יהודה יושבים לפניי, ותיפול עלי שם יד אדוני אלוהים. ואראה, והנה דמות כמראה אש, ממראה מותניו ולמטה אש, וממותניו ולמעלה, כמראה זוהר כעין החשמלה. וישלח תבנית יד, ויקחני בציצית ראשי, ותישא אותי רוח בין הארץ ובין השמיים, ותווה אותי ירושלימה במראות אלוהים, אל פתח שער הפנימית הפונה צפונה, אשר שם מושב סמל הקנאה המקנה. והנה שם כבוד אלוהי ישראל, כמראה אשר ראיתי בבקעה. ויאמר אלי בן אדם, שא נא עיניך דרך צפונה, ואשא עיני דרך צפונה, והנה מצפון לשער המזבח, סמל הקנאה הזה בביאה. ויאמר אלי, בן אדם, הרואה אתה מה הם עושים? תועבות גדולות אשר בית ישראל עושים פה, לרוחוקה מעל מקדשי, ועוד תשוב תראה תועבות גדולות. ויבא אותי אל פתח החצר, ואראה, והנה חור אחד בקיר, ויאמר אלי, בן אדם, חתור נא בקיר, ואחתור בקיר, והנה פתח אחד. ויאמר אלי, בואו וראה את התועבות הרעות אשר הם עושים פה. ואבוא ואראה, והנה כל תבנית רמס ובהמה, שקץ וכל גילולי בית ישראל, מחוקה על הקיר סביב סביב. ושבעים איש מזקני בית ישראל, ויעזניהו בן שפן עומד בתוכם, עומדים לפניהם, ואיש מקטרתו בידו, ועתר ענן הקטורת עולה. ויאמר אלי, הראית בן אדם, אשר זקני בית ישראל עושים בחושך איש בחדרי מסקיתו? כי אומרים, אין אדוני רואה אותנו, עזב אדוני את הארץ. ויאמר אלי, עוד תשוב תראה תועבות גדולות אשר המה עושים. ויבא אותי אל פתח שער בית אדוני אשר על הצפונה, והנה שם הנשים יושבות מבכות את התמוז. ויאמר אלי, הראית בן אדם? עוד תשוב תראה תועבות גדולות מאלה. ויבא אותי אל חצר בית אדוני הפנימית, והנה פתח היכל אדוני בין האולם ובין המזבח, כעשרים וחמישה איש, אחוריהם אל היכל אדוני, ופניהם קדמה, והמה משתחוויתם קדמה לשמש. ויאמר אלי, הראית בן אדם? הנקל לבית יהודה מעשות את התועבות אשר עשו פה, כי מלאו את הארץ חמס, וישובו להכעיסני? והנם שולחים את הזמורה אל אפם, וגם אני אעשה וחמה, לא תחוס עיני ולא אחמול, וקראו באוזני קול גדול ולא אשמע אותם.